הדרך מתפתלת ועולה והמכונית ממש בוכה, אני שומעת את המנוע, כולנו אולי לא תוכל, אולי לא תצליח. אנחנו עולים קרוב לשמיים, קרוב לאלוהים, כאילו, מטפסים ועולים, וזה לוקח זמן רב מאוד. למטה ראינו בבקעה בתים מפוזרים, יערות. אתה עוד פעם אל הבלתי נודע, כל הזמן את הבלתי נודע. אספו אותנו ויאמרו לנו, ייקחו אותנו למקום טוב. עד שהגענו למקום הזה ונפלנו פתאום כמו אליזה בארץ הפלאות, למין ארמון חלומי כזה שזה לא יאומן. לילדים הייתה זאת הפעם הראשונה שבה הגיעה המלחמה אל סף ביתם. תחילה שללו מהם את החופש ודנו אותם למחסור ולרעב. אחרי כן הפרידו אותם מבני המשפחה, לקחו מהם אחים ואחיות, אמהות ואבות. דלת הבית, בית הילדות, נטרקה מאחוריהם והותירה אותם לבדם בעולם חסר רחמים. זה אני בגיל 13, על יד מחרטה ב... מה שנקרא היה בוורקשטאטן בגטו קובנה. אנחנו עברנו מגטו קובנה לדכאו. אני עבדתי בסחיבת מלט על הגב כל היום 12 שעות, זאת אומרת, היו שמים לי שק מלט, הייתי מעביר אותו ממקום למקום. הייתי במחנה הזה עם אבא שלי ביחד. אבא שלי נפל תוך כדי עבודה על פסי רכבת, קיבל מכה ותוך מספר ימים נפטר. אנחנו רק ידענו שאנחנו בתוך התופת שכל אחד מחכה ליום שימות או לשעה שימות, כי אנשים מתו לימין ועל שמאל מאות כל יום. סילקו אותם והחיים ממשיכים. הייתי אז בת 11 כאשר הגעתי אל הכפר דולחה שמו, לא רחוק מהעיר שלנו מזריץ', אל גוי שהיה לו משק מבודד. הוא הכין מבעוד מועד, הוא הכין לנו בור מתחת לאדמה, מתחת לאורווה. הכניסה לתוך הבור הייתה מתחת לקש הזבל של הסוסים. החיים היו מאוד קשים, הייתה שם חשיכה מוחלטת כמובן וחוסר אוויר, חוסר חמצן, כי לא היה מעין שיכנס קצת אוויר. בלילות לפעמים היינו יוצאים וגונבים קצת חלף, חולבים לבד מכל פרה קצת, על מנת שיהיה לנו משהו לשתות, להחיות את הנפש, כי ממש היינו במצב ירוד מאוד מבחינה בריאותית בגלל חוסר האוכל. כי בתוך הבור גרנו, היינו שנה וחצי בערך, עד השחרור. ברגע שאני הגעתי למנזר והדלת נטרקה מאחוריי, הבנתי שחיי ניצלו. יחד עם זאת, אני מהר מאוד התחלתי לאהוב את הדת הנוצרית. אני חושבת שהרגשת הביטחון היוצאת מן הכלל שפתאום הייתה לי אחרי תקופה איומה ונוראה, אפשרה לי לאהוב את השקט ואת השלווה ואת הדת הנוצרית, ואני בהתלהבות רבה התחלתי ללכת לכנסייה, להתפלל, להתוודות על חטאיי, בין היתר שגנבתי פרוסת לחם. הבעיה שלי הייתה, אני הייתי כל כך אדוקה והתפללתי ואכלתי לחם קודש, שאני עושה עבירה מאוד גדולה, כי אני לא הודבלתי לנצרות ופחדתי להתוודות בפני כומר שאני יהודייה, כי פשוט חרדתי על חיי. אבל נדרתי נדר שכשתגמר המלחמה אני אגלה את החטא הגדול שאני הלכתי לוידוי ואכלתי לחם קודש בלי להיות מודבלת לנצרות, ואז הטבילו אותי ואני אהיה נוצריה כשרה, וכשאני אגדל אני אהפוך להיות נזירה, וזאת הייתה מטרת חיי. לי היה חשוב מאוד ללחם. והנה יום אחד בהיר, אחרי חיפושים של שנה אולי,
הודיעו לי שיש פלצופקה, ששם יש פרטיזנים פולנים. ישקה ואני, חבר שלי, שהסתתרנו יחד, הגענו, כמו שאנחנו באים, מגיע הקפטן, הקפיטן הפולני, שיקור קלות, ז'טקי. אנחנו עומדים גם כנדום, כמו כל הפרטיזנים, אצלם זה בצ'נוש, מוציא אקדח החוצה. מוציא אותן החוצה, ישקה איכשהו הצליח לברוח, קלן, הוא אומר לי, על הברכיים. וזהו. אני חושב שחודשים לא בכיתי. אבל לא בכיתי שאני הולך למות. בכיתי מהאכזבה. סוף סוף הגעתי לפרטיזנים, הוא הולך להוציא אותי להורג. שש שנים לאחר שהחלה, נסתיימה מלחמת העולם השנייה ובאה הגאולה. לילדים האלה שהצליחו להינצל, הייתה זאת גאולה כואבת ומרה. הם יצאו ממקומות המחבו, מכפרים, ממנזרים, שוחררו ממחנות ההשמדה וממחנות העבודה, חזרו מערבות רוסיה בודדים ובקבוצות קטנות. הם הגיעו למחנות העקורים ולחוות ההכשרה שהחלו להתארגן, ולבתי הילדים שקמו. אחד המיוחדים בבתי הילדים היה הבית בסלווינו, כפר קטן במרומי האלפים האיטלקיים, מצפון מזרח למילאנו. שיזופולי, בית סלווינו, זה היה הבית של הפשיסטים. מי שיזם ותרם את עיקר הכסף להקמותו, זה היה מוסוליני בכבודו ובעצמו. לאחר המלחמה, שהבריטים והאמריקאים כבשו את איטליה, הבית הזה עבר לסוציאליסטים יוצאי הפרטיזנים, והם, ביוזמה שלהם, מסרו את זה לאנשי הבריגד היהודית כדי להקים שם בית, הכשרה, בית ספר לילדים ניצולי השואה. שערי בית סלווינו נפתחו לפני הילדים שהוברחו מרחבי אירופה לאיטליה. שוב היה להם בית. לאחר שנים רבות של איסורים ושכול, היה מי שדאג להם. משה זעירי, בעזרת צוות מורים ומדריכים מתנדבים, פתח וניהל את הבית ועיצב את סדר יומו. לצבא הוא בעצם מתקבל כבדרן, כתרבותניק וכו'. אבל לכל מקום שהפלוגה שלו, פלוגת סוללבונה הגיעה, הוא קודם כל רץ לחפש ילדים ונוער, ופעל ביניהם ולימד אותם שירים וסיפר להם על ארץ ישראל וכו'. וככה, עם גמר המלחמה, הם הגיעו למילאנו. וגם שם הוא חיפש, היו ילדים יהודים שהוציאו אותם ממנזרים וכו', והוא פתח להם פנימיה קטנה בבית שפעם היה בית ספר יהודי, נדמה לי, במילאנו. אבל כשנגמרה המלחמה ב-45, ופתאום נפרצו הגבולות וזרם פליטים הגיע, הוא החליט שילדים איטלקיים יש להם מי שידאג להם, והוא התמסר לילדים האלה שהגיעו מעבר לגבול, וכך הוא הגיע לסלווינו. קיבלנו את הבית הזה והבאנו לשם 250 ילדים יחד עם המאה האלה שהיו בבית שם, ופה התחילו החיים החדשים. מדוע אני אומר חיים חדשים? כי פה לא רק שהיו לנו תנאים, אבל אבינונו שוב לא נוכל רק לאכול ולישון, אנחנו צריכים לבנות פה חיים מסודרים, מאורגנים, בלימודים, בעבודה, בשעשועים, במשחק. ראשוני המדריכים היו חבריו מן הצבא. אחר כך הצטרפו גם מבין הפליטים שהגיעו. היו מורים, היו מדריכים, וגם מבין החניכים היותר מבוגרים, הם הדריכו את הילדים היותר קטנים. הגענו לסלווינה, היו שם 30 ילדים או כמה. אחרי יומיים באנו למשה זעירי ואמרנו, אנחנו עוזבים. מה יש? מה קרה? זה ילדים. אנחנו שופרים, היו בגיל שם, משחקים כדורגל, זורקים קריות, שופכים מים אחד על השני. ואנחנו באנו אליהנה לעבוד וללמוד, כי ככה אמרו לנו. היינו בני 15-16 בהרגשה של בני 30. המחשבות העיקריות היו בהתחלה שיהיה מה לאכול,
כי זה מה שכל אחד, אף אחד לא בא לסילבינו עם מזוודות, ולא בא כתייר, ולא בא אלא בא עם מכנסיים וחולצה. וזה מה שהצטיין בישיבה הראשונה, או במה שמצאנו בסילבינו, את הפאר הגדול עם שיש והכל היה יוצא מן הכלל, אבל מה שביקשנו תמיד זה שיהיה משהו בצלחת. בחדר האוכל היה נהוג שכל אחד חייב לגמור את המנה שלו מהצלחת, כל מה שהוגש. על יד השולחן שלי, כשישבנו לאכול, נשארה משום מה מנה אחת שמישהו לא רצה לגמור אותה. היה לנו מדריך בסלווינו שמו טדי, הוא היה המשגיח בחדר האוכל שכולם יגמרו לאכול. עבר על יד השולחן, ראה את מנת האוכל בצלחת, ופנה אליי משום מה ושאל אותי של מי זה. אמרתי, זה לא שלי. אמרתי, אני יודע שזה לא שלך, אבל של מי זה? אמרתי, אני לא אגלה. בבושת פנים ובבכי נוראי, פרצתי החוצה מחדר האוכל, רצתי לחדר לפקוט נורא. באותו רגע עלו בזיכרוני דברים הרבה יותר נוראים, כאשר בזמן הגטו והאקציות, אחותי הוצאה להורג רק בגלל זה שהיא לא רצתה לגלות. אז באיזשהו מקום ההקשר הזה, האסוציאציה הזאת התעוררה בי באותו רגע, ואני שכבתי ובכיתי עד שנהייתי צרודה מרוב בכי. לגדולתו ולזכותו של טדי, כאשר נודע לו הסיפור האמיתי, מה עמד מאחורי זה. ולמחרת בבוקר במפקד, כשאסף את כל הילדים, ביקש סליחה והתנצל על כך שהעליב אותי בצורה כזאת שהוא לא ידע באיזה נקודה עמוקה בנפשי הוא פגע. בסלווינו אסור היה לדבר פולנית, שזאת הייתה שפתי. אנחנו באנו קבוצת ילדים פולנים, אני חושבת שהיינו הרוב, אני לא בטוחה. אבל באו ילדים גם מהונגריה וגם ברומניה, ואסור היה לדבר בשפות שכל אחד מאיתנו הביא מהבית, ועברית לא ידענו, אז היינו חייבים לדבר יידיש, אבל רובנו לא ידענו יידיש, אז למדנו קצת. אני חושבת שאחד המילים הראשונות שאני למדתי זה היה זה מלאך. אנחנו היינו מקבלים לארוחת בוקר, כל אחד היה מקבל לחמנייה אחת. וזה לא הספיק, אנחנו היינו מאוד רעבים. ואני חושבת שהיינו די מתפללים ללחמניות האלה, זה היה דבר מאוד מאוד חשוב. והמילה הזאת, זה מלאך, זו הייתה מילה מאוד חשובה. כבור זמן מה הגיע יהודי זעירי, והיא לימדה אותנו ריקודים ושירים עבריים. והיא לימדה אותנו את השיר, זמר זמר לך. ואני הייתי משוכנעת שזה שיר לזה מלאך, ואני מאוד אהבתי את השיר הזה, כי אני חשבתי שזה הימנון לזה מלאך, ואני מאוד בהתלהבות שרתי את הזה מלאך, זה מלאך לך. לגבי הרפובליקה של הילדים, קודם כל הבית היה מנוהל ומוחזק ברובו על ידי ילדים עצמם. כמעט ולא היו אנשים מבחוץ, חוץ מהטבח, אנג'לו. הילדים ניהלו את המכבסה לבד, והילדים בחדר אוכל אין מה לדבר, ואת הניקיון ברובו נעשה על ידי הילדים. היה לנו בבניין חדר מרפאה, הייתה לנו הרופאה דוקטור קיסין, והעוזרות של הרופאה גם כן היו בין הבנות, והילדים היו, בחרו ועדות, הייתה ועדת תרבות, והייתה ועדת ניקיון, והייתה ועדת ספורט. הכל התנהל שם בצורה אוטונומית. שתפנו מדרגות, הנה יושב כאן חבר כנסת, שהוא גם היה ממונה תקופה מסוימת על הניקיון, והיה מצוין. הבית הזה, מדוע זה בית? כי זה בפירוש היה בית. אנחנו ראינו את עבודות השירות האלה שהוטלו עלינו כעבודה שכל אחד צריך לעשות לביתו. היום היה מחולק למעשה לשניים, שחציו היה שירותים, עבודות וכן הלאה, כל מיני תפקידים, וחציו ללימודים. וכאן למעשה התחלנו ללמוד עברית, התחלנו ללמוד מקצועות כלליים, כגון חשבון וכל מה שמסביב, וכך התנהלו החיים. אני בא ממשפחה יהודית מסורתית, דתית, כמו כל היהודים באוקראינה, ומה שנחרט בי, אני אומר בי, לא בזיכרוני, כל כולי
זאת הייתה השבת היהודית. בימי המלחמה, כמובן שנשכח. מגיע יום השישי הראשון בסלווינו, אנחנו יושבים סביב שולחן ארוך, לבן, נרות דלוקים, זוכר ברנק קרה משהו, ומשה קם, משה זעירי, שם כובע צבאי, הוא היה מאנשי הבריגדה, ראש, לוקח את הבחרור, ואת כוס, ומתחיל בקול כזה יפה, ויחולו השמיים ארץ וכל צבאם. ואני מרגיש שאני לא יכול לשבת. אני חייב לקום ולברוח. אבל אני מתבייש. אני רוצה לבכות, אבל אני גבר, גבר בן 15, 16, לא בוכים. אז אני נועץ את הציפורניים בתוך הרגליים ככה, כדי שלא יראו שאות-אות-אות אני אפרוץ בבכי. ואחרי הארוחה לא השתתפתי, היה עונג שבת, אני לא זוכר מה היה. קודם כל ברחתי למיטה, ושם, כשאף אחד לא ראה, פרצתי בבכי. ראש השנה. הילדים האלה שהיו במחנות שנים, לא זכרו חג זה, לא ידעו מה זה, ואני חשבתי מה לעשות, כיצד להביא להם מהמושג על החג הזה. לא היה לנו לא סידור תפילה ולא מחזור, ולימדתי אותם שיר אחד, אבינו מלכנו, חננו ועמנו, כי אין בנו מעשים. משה היה מחנך שידע לעצב את אישיותו של החניכים בלי ספרים, בלי פסיכולוגיה, בלי פדגוגיקה, רק במסף. ההתמודדות הייתה יותר במישור אישי, לא אף אחד, וזה ייאמר לזכותם של המדריכים. קודם כל, לא היה מנגנון כזה שיכול היה לפקח, להדחיק או לא להדחיק. היו שם בסך הכל שניים, שלושה אנשים. משה עבד במשך 18 שעות ביום. פטר מויסה הוא היה כשמו כן, הוא היה דוד שלנו, דוד של כולנו. הוא היה מגיע עם משאית בריטית צבאית פעם בשבוע או כמה, והוא היה מביא לנו כל מה שהוא יכול היה, גם מזון וגם בגדים. אני לא בטוחה אם אני זוכרת טוב, אבל נדמה לי שהבגדים הראשונים שקיבלנו שם היו איזה מעילים צבאיים, באטל דרסים כאלה, שהם פשוט גנבו את זה מהצבא הבריטי, סחבו את זה. עכשיו, את זה אני לא ידעתי אז, אבל יודעים את זה היום, שהחיילים בפלוגות ההובלה הבריטיות הם פשוט טעו בדרך, וחלק מהמסעיות בפיקודו של משה, של פטר מוישה, פשוט מסעיות עמוסות, אני חושבת אפילו שוקולד, ודברים הגיעו במקום למחנה בריטי, הגיעו לארץ ישראל הקטנה, לסלווינו. מאחרי הבגדים של הפשקים האלו, עם השמלות שהלכתי במחנה, אני מקבלת מעיל ירוק, שלושת רבעי, כזה יפה, עם נעליים וגרביים לבנות יפות שיהיו נקיות, ואנחנו שלושתנו אומרים, אנחנו נתגנב ואנחנו נרוץ לכפר ואנחנו מהר מהר נצטלם. הבית שלנו היה מבודד מאוד על הגבעה, סגור בפני יציאה וכניסה, גם בפנינו וגם בפני הבאים. ואחת לשבוע הרשו לנו לצאת לכפר, ואנחנו ניצלנו אותו בעיקר כדי להצטלם, כי לא היה לנו שום תמונות והיינו מאוד מודעים שצריך להשאיר תהיה מזכרת. בעיניי הצלם היה משהו, מסר מיוחד, גם בשבילי שבחיים שלנו הכל הלא נקטע, כל הילדות שלנו,
לא היה שום דבר, וזה היה גיל של שוני. אתה רוצה לראות את עצמך, אתה רוצה קשר מיוחד, וזה מה שהיה, זה היה הצלם. זאת הייתה הכתובת היחידה. הלכנו לכפר, היינו מתקשטות. כל אחת רצה לראות יפה, עם שערות ארוכות, שהיינו כל השנים מגולחות. וזה היה מרגש, ואני בחיים שלי לא אשכח את התמונה הזאת. עד היום הזה יש לי את התמונה הזאת שנשארה. והיה שם אצל הצלם, היה שולחן כזה יפה מאבן, וכולם רצו לעשות כל מיני תנועות על יד האבן הזו. גם האבן הזאת, זה את. לא, זה אני, אבל זה השולחן. זה השולחן, אבל לא רצינו להסתיר את השולחן, כי הוא היה מאוד יפה. אז כולנו עמדנו יפה, ושיראו את הגרביים במיוחד, ואת הנעליים, ואת המעילים הירוקים של פטר מוישה. מה שמעניין, למרות שהענייני האוכל העסיקו אותנו מאוד, העניינים שברוח העסיקו אותנו לא פחות. מקלה, הוצאת עיתון, וזה אולי דבר שקשה היום להעריך את איך משה אז הצליח להכניס, אולי הודות לזה שהוא הצליח להעסיק אותנו בענייני רוח. אנחנו למשל ישבנו עם יעקב מריאש, וכשאחד לשבוע הוצאנו את העיתון הזה, היינו יושבים עד 3-4 בלילה להעתיק אותו. אני אומנם לא ידעתי, אני כתבתי את המאמרים בפולנית ומשה תרגם אותם ליידיש. Der Präsident Moshe hat zusammengegriffen a dringenden Parlamentssitzung. Aufgehetzte Masse ist gestanden bei die Teuren von Maskerut und von Zeit zu Zeit ist ausgebrochen geworden die Beratung mit wilden Ausschreien. Wir fordern Bräut in Marmelade. טוב, רבותיי, אתם רואים כאן סיפור של הוואי, איפה שמנסים לדמות שאנחנו איזשהו גוף עצמאי, והכל מתפקד בדיוק כמו שבמיקרו המדינה. היו שם גילויים די טבעיים של נוער, של גילויים די בריאים, של למשל, אני זוכר אחד המסדרים בבוקר, שלמעשה זה היה מעמד די רציני, עם ענפת דגל, והיום אחד הגענו למסדר והורידו חזייה מהתורן. צעד אחר צעד החלו הילדים חוזרים להיות ככל הילדים. בחצר, בגן שלרגלי הבית, נשמעו הדי משחקים וקולות של שמחה. לעתים הייתה העליזות של החיים המתחדשים מעורבת בכאבי פצעים עמוקים שלא נרפאו. כאן, בחורשה, ניסה אחד הילדים להתאבד. כתב צוואה והסביר כי לא יוכל לחיות עם זיכרונות אביו ואימו שנרצחו בידי חיית אדם. קשה לדבר על פינה פרטית באולם, אינני זוכרת, 40-50 מיטות באחידות מסודרות כמו בצבא הבריטי, בלי קמת על השמיכה, וארונית אחת לכל אחד. מה היה פרטי שם? אולי הבכי מתחת לשמיכה. יותר עניין של צליל מאשר מראה. הייתה קבוצה של בנות קטנות בסלווינו בתקופתי, והבנות האלה הם באו ממנזרים או ממשפחות של פולנים שהצילו אותם, ובלילה בחושך לפני השינה באסתר הם היו קוראות ברך, מתפללות, מצטלבות ומתפללות את התפילות הפולניות. אנחנו ראינו את זה כדבר מאוס, אבל ידענו להבין ללייבותיהם ולא הפרענו להם. אבל זה היה מחזה כמעט של כל ערב לפני השינה, בפינה הפרטית שעל יד המיטה של כל אחד ואחד. היית יכול לשמוע בלילה צעקות, ילדים חלמו והתעוררו בצעקות נוראיות, וכל מה שהם עברו בכל השנים האלו זה לאט לאט יצא החוצה. לילה לילה זה קרה. ואז כמובן האחרים היו מתעוררים והולכים להרגיע את אותו הילד שחלם את החלומות הנוראים. למדריכים, אני חושב שהיה להם האומץ, והם כל יום עמדו בפני הבעיה ונלחמו בזה, כי כל אחד ואחד הוציא החוצה באיזושהי צורה מה שעבר עליו.
ולאט לאט זה היה הבעיה שלהם להשכיח ולהפנות את המבט להווה, במיוחד הכניסו לנו לעתיד. כמעט לא דיברנו על העבר, אפילו עם החברים הכי קרובים, ואם כן הזכרנו, אני רוצה להגיד לכם שאם הזכרנו דברים, אז בצורה מאוד טיטולית, מאוד טיטולית. דרך אגב, אנחנו לא דיברנו גם על ההורים שלנו, ולא על המשפחות שלנו, כי זה כאב יותר מדי, ורצינו להתעלם. אני כל כך לא רציתי לדבר על העבר, על הריח של המשריפות, ועל האנשים שהלכו כמו כבשים למשריפות, לא רציתי לזכר. זה היה המקום היחיד שאמרתי, לא אדבר. היום בדיעבד אני מצטערת היום שלא סיפרתי. משה זירי היה לוקח אותנו לתוך הערים, לתוך קבוצה. היינו מנגנים ושרים, והגענו להר גבוה שם. מרחוק ראינו את הרי האלפים. אלפים היו שם? כן, אלפים. כן, של המושלגים של שוויצריה, מרחוק רחוק. אבל משה דיבר, הוא ידע לדבר, הוא ידע לספר. הוא סיפר על הגליל, ואנחנו היינו בגליל כאילו. זאת אומרת, הוא הכניס אותנו לאווירה. בסלווינו היה סניף של ארץ ישראל. אנחנו למדנו עברית בצורה מאוד אינטנסיבית, חלק דיברו כבר עברית. אנחנו למדנו לאהוב שם את הארץ, אנחנו שמענו סיפורים על הארץ ועל הקיבוצים, זה היה ברור שאנחנו כולנו הולכים לחיות בקיבוץ. אני חושבת שאנחנו באנו ארצה כולנו עם אהבה אדירה לארץ, אנחנו אהבנו אותה עוד בחוץ. מה שלנו היה חשוב, מה אנחנו יכולים לתרום בשביל הארץ? אם אנחנו רוצים לעלות זה כדי לבנות, כדי ללחם, כדי להשתלב. היה למשל עניין הזה הוויכוח על המפילים. אנחנו ילדים, לא רצו לתת לנו לעלות ארצה כמפילים. חיכו לסרטיפיקטים שקמתם. אנחנו מרדנו, רבנו עם משה. אמרנו, לאן אתה אומר, אנחנו ילדים, אנחנו לא יודעים מה זה סכנה? אחרי כל מה שעברנו, ולא ויתרנו, עד שהוא נכנע לנו וצירפו אותנו למחנות ההפלה. טיפין טיפין, יחידים ובקבוצות קטנות, ברישיון או בעלייה בלתי לגלית, יצאו הילדים מסלווינו בדרכם לארץ ישראל. אלה שהפליגו בספינות מעפילים, נתפסו בידי הבריטים לפני הגיעם לחוף וגורשו לקפריסין, שם שהו עד עלייתם לארץ. אחרוני הילדים עזבו את סלווינו בנובמבר 1948. היו קרבות באונייה נגד 6 אוניות משחית, וכאשר אחרי 6 שעות קרב האונייה נעצרה, היינו בטוחים שעצרו אותנו בלב ים על מנת להביא אותנו לקפריסין. ואז נפתחו אשנבי התקרה, כי אנחנו הילדים הלא לוחמים ישבנו מתחת לסיפון, וחיילים בריטים מקודנים ציוו עלינו לצאת. ואז יצאנו לסיפון, ויחד איתנו עוד 2,000 מנוסעי האונייה, ובהתרגשות רבה ראינו את חיפה, כי האונייה התקרבה עד 50 מטר מחוף בדגלים, עלתה על סרטון, וזה היה בוקר חורף יפהפה, כל חיפה הייתה שטופה שמש, ואנחנו עמדנו על הסיפון ובכינו. תם חלקו של הבית הזה בפרשת חייהם של כ-800 ילדים. את ביתם הבא, מעבר לים, בנו במו ידיהם במדינת ישראל. הפרק היפה, שבשבילי מתחילים החיים, כי האדם, למרות שהייתי בן 13 שנכנסתי לסלווינו ובן 15 שעזבתי את סלווינו, שם אני מתחיל לקבל את הצעדים הראשונים של האדם. בלי סלווינו, בלי הסגל הזה מה שהיה, אינני בטוח אם חלק גדול מאותם הילדים האלה היו מגיעים בחיים למה שהם הגיעו. כמה אנשים יכולים להגיד היום שבעצם הגשמתי את כל השאיפות שהיו לי אז? אני יכול להגיד, וזה ישמע אולי מוזר, שהגשמתי את כל השאיפות שהיו לי בסלווינו. השאיפה הראשונה הייתה להקים יישוב. כלומר,
להשתתף בבניית הארץ, כמו שזה נשמע ציוני, להיות חקלאי, ולעבוד בתיאטרון. היום אני איש תיאטרון, וגם איש התיישבות. והכל התחיל בסלווינו.